ניצולים מספרים. יום שידורי מיוחד לכבוד יום הזיכרון לשואה ולגבורה בכאן אדומים. דוד ארד היה ילד בן 13 כאשר הגיע למחנה ההשמדה בוכנוולד עם שלושת אחיו ואביו. הוא שרד עבודות כפייה, זוועות וטרנספורטים. ברעיון לגבי אנטבי מספר דוד על תקופת השואה בבוכנוולד, על הפעמים הרבות שבהן הציל את אחיו הצעיר ועל הרגע שבו נכנסו הכוחות האמריקאים ושחררו את המחנה. שלום לך דוד ארד. שלום ברכה. אתה סב, אפילו סבא רבא כבר, וביקשנו ממך לספר על עצמך בבוכנוולד. שמי באמת דוד ארד. אני הגעתי לבוכנוולד, הייתי ילד בן 13. בוכנוולד היה מחנה שהוקם למטרה שעשו שם אנשים פוליטיים. במשך הזמן אנשים הפוליטיים התארגנו והם היו מנהלים את החיים בתוך המחנה כלפי הגרמנים. הייתה אדמיניסטרציה פנימית. כמובן שהיו הרבה ילדים שהגיעו מפולניה כשהצבא הרוסי התקרב לשם. באיזה שנה? זה היה ב-1944. זה כבר היה לקראת הסוף, אבל בוכנוולד אנחנו היינו כמעט שנה, והיו שם עבודות כפייה, היו שם שרשמו את הילדים בגילאים יותר גבוהים, על מנת שלא יפסלו אותם כבר מהתחילת הדרך. ומיד ישלחו אותם להשמדה. נכון. שם אספו כל מיני ילדים מכל מיני אזורים, כמו ילדים צוענים, והכניסו אותם לבוכנוולד. כשהתרבו קבוצה, אז הם ארגנו טרנספורט ונשלחו לאושוויץ. המחתרת בתוך המחנה, הם עשו כל מאמץ לדאוג לצעירים האלה שנותרו, והיו די הרבה, לצערנו נשארו מעט מאוד מהם. בעצם הם הצילו כ-700 ילדים. היה מעל 700 ילדים, וכשהגרמנים ראו שקיצם מתקרב, הם ניסו לפרק את המחנה בוכנוולד ולשלוח אותם לטרנספורטים למקומות אחרים, שנודע אחר כך שהמקומות האחרים היה קרמטוריום תת-קרקעי, 30 קילומטר מוויימארק. בבוכנוולד היו 60 אלף איש שנשארו בקושי 20 אלף. והם בכל אופן הצליחו להוציא רוב אנשים. באיזה בלוק אתה היית? בבלוק 23, אני הייתי שם עם עוד שני אחים ואבא. שלושה אחים היינו ביחד. זה נס. זה נס, באמת נס. אני זוכר ביום אחד בא בלוק אלטסטר לאבא שלי, והוא אומר שהוא מוכרח להביא את אברהם, זה האח הכי צעיר שלי, זה היה בן 7, לטרנספורט, ואין לו שום דרך להוציא אותו מהטרנספורט, כי כבר פעמיים דרשו והצלחתי להוציא אותם הרשימה. בסוף הוא בא והוא אומר, זה אבא שלי שהתלבש, והוא בא לו רעיון לקחת את הילד לבית חולים, לפנימי, היו רופאים פנימיים, והזריק לילד איזו זריקה שיקבל חום, ובבוקר בלוקלסטר מסר שהילד שאתם קוראים הוא בחום גבוה בבית חולים, ויש להם חוק שבחום גבוה לא מוצאים מהמקום. הם לא כל כך אמינו, הם שלחו איש אססמן לתוך הרביעה, רביר זה בית חולים, כן. ובדקו וראו שילד הזה באמת במצב חום גבוה. אחרי שהטרנספורט הזה הלך, כמובן שהחום ירד, ואי אפשר היה שוב להשאיר את הילד הזה חופשי, כיוון שהרופא וגם הבלוקלטסטר אמר, אי אפשר לחזור על אותו תרגיל עוד פעם. והם מסרו את השם שלו לקרמטוריום, איפה שהיו שורפים את הגופות. והוא היה איתנו, כמו שאומרים בסתר, לא קיבל שום הקצבה, היה הכל בינינו. זאת אומרת שזה בעצם, הוא לא היה. הוא לא קיים. עד שהתחילה שוב פעם אבקואציה בתנופה יותר גדולה להוציא אנשים מבוכנוולד. זה היה מסדר, ובמסדר אמרו על הבלוק של היהודים שמאלה וללכת. כמובן שהם לא ציטו בזה, כי הבינו שזה כבר רגעים אחרונים שחייבים לנצל. והם התערבבו בין קבוצות בלוקים של אחרים, והגרמנים לא יוכלו לזהות אותם, אבל חלק מהם הצליחו להוציא בכל אופן מבוכנוולד, ואנחנו כבר לא היה לנו את הבלוק איפה שאנחנו היינו, כיוון שבאופן מעשי הם כבר יצאו. אז אנחנו הועברנו בכוונה לבלוק 66, שם היה בלוק של נוער, של צעירים. כן. ואנחנו חשבנו שאלה יהיו האחרונים שייצאו. בינתיים עשו שני שורות ולקחו גם את הבלוק הזה לאפל פלאץ,
לצאת למגרש מסדרים, למטרה לצאת. הם לא נתנו הקצבה של לחם שלושה ימים על מנת לרצות את הנשים לצאת מבוכנוולד, וכשיצאו נתנו להם את כל שלושת הימים ביחד. זה היה מין בכוח להוציא אותם. אכזריות שאין לעומתה. כשאנחנו יצאנו מהבלוק 66 והגענו למגרש מסדרים, ראינו המון אנשים שכבר מוכנים בשביל לצאת. היו אנשים שהיו נראים כמו שלדים, פלוס נוער שיצאו מהבלוק 66. כמו שאנחנו הולכים, האבא אמר, ילדים, אסור לנו לצאת עם הקבוצות האלה. וכמו שהוא מדבר, הוא פנה שמאלה, היא הייתה כניסה צד אחד, ואחרי שלושה בלוקים היה ירידה מהמגרש המסדרים. והוא הלך לכיוון איפה שירידה. אבא הגיע למקום שם והוא אמר, אנחנו היינו שלושה ילדים ואבא, ובא בדרך אלינו עוד ילד אחד שהכרנו אותו, והוא אמר, אייזנברג, ככה אותי איתכם. אז אבא אמר, סדר, יש לי שלושה ילדים, אז יהיו ארבע. והלכנו לקראת היציאה, ואבא הגיע לשם, הוא אומר, אני מצטער, במקרה היינו בבלוק שם, אבל אנחנו מעוניינים לצאת עם הבלוק שלנו, ואנחנו מבקשים לרדת. אז היו שם בין השומרים שהכיר אותנו, אחד אמר, זה אבא מהילדים, תנו להם לרדת. ואנחנו ירדנו. זה היה בערך בסביבות 11:30 בבוקר, בשעה 4 בוכנוולד הייתה משוחררת. זה היה נס שלא אימנו שזה אמת, ובכדי להסביר ולציין איך הייתה נראית התמונה, אני חושב שעד עכשיו עוד לא הסבירו. ראיתי איך אנשים יוצאים מבלוקים, שלדים של בני אדם, לא יוכלו ללכת בכוחות עצמם, יחזיקו את הידיים על הקיר, וראו עליהם החיוך על הפנים שלהם, אוכל כבר לא עזר להם, הם התמוטטו ועשרות מתו ברגעים האחרונים, רק שמעו את כל החופש. זה היה בשבילם הניצחון, זה מה שהחזיק אותם, להגיע לרגע זה לשמוע את זה. במקרה זה, ברגע האחרון, גם אבא שלי חלה על טיפוס. והיו לא מעט מאמצים, גם מרופאים שבועיים שטיפלו בחולים, וגם אמריקאים, ואיכשהו יצא בנס גם מהמחלה הזו. ככה שנשארנו בחיים, תמיד נשאלת השאלה, למי טוב יותר? האם אלה שהלכו לגזים, או אלה שנושאים את המטען הזה כבר במשך 65 שנים? ואני חושבת שאתה העברת את המסר בצורה הכי אמיתית, הכי נכונה, ומאוד מאוד היה חשוב לנו לשמוע אותך. אני רוצה לציין, האנשים תמיד חיפשו כמה בצוררים האלה. ואני מוכרח להגיד לכם שהנקמה שלנו הגדולה ביותר, שהצלחנו להגיע לארץ, אנחנו היינו כוח מגין בארץ. השתתפתם במאבק למדינה ובמלחמת השחרור. מלחמה, והיו בחורים שעוד לא הכירו את הארץ, נלחמו על ידי הדרכה מינימלית בנשק, ולא הספיקו לראות אפילו את הארץ ונפלו. אנחנו נשארנו, והנקמה הכי גדולה, שהקמנו מדינה, הקמנו משפחות, ולראות היום את הנכדים ואת הנינים, זו הנקמה האמיתית שמנחם אותנו. אני חושבת שזה היה מאוד חשוב, ואנחנו מאוד מאוד מודים לך שהקדשת לנו זמן. אני יודעת שזה לא היה קל. זה קשה. טוב, זה חשוב ואני, מאוד. וחשוב דק. מאוד להעביר את המסר הזה. אז תודה רבה לך, דוד הרד. בבקשה. איך אני אומרת? עשית רבות למען עצמך, משפחתך, המדינה, ואני חושבת שהעולם צריך לדעת. תודה. זה אמת. כל טוב.